היי גייס, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני עושה לכם מדריך איפור למבנה עיניים אסיאתי ולגוון אור שהוא קצת יותר כהה משלי, אז אני יודעת שזה סופר מבוקש, אז אני מקווה מאוד שתהנו. אז קתרין המהממת, שהיא אגב גם צופה מהממת שלי, היא בת 16, והיא הגיעה אליי אחרי בית הספר, אז מאוד מאוד חשוב קודם כל שאני אנקה את הפנים שלה טוב טוב עם ביודרמה, מומלץ תמיד להתחיל עם פנים נקיות לגמרי לפני שמתחילים את האיפור. לצערי, קתרין יש לה אור שהוא קצת מיובש, אז היה מאוד מאוד חשוב שאני אשים הרבה קרם לחוט, כדי שהמייקאפ יישב ממש יפה על האור שלה. בנות יקרות, בנות צעירות בעיקר, שימו קרם לחוט, זה חשוב. אני שמה עכשיו פריימר, וזה הפרפ אנד פריים נטרל רדיאנס של מק. יש בו מין גוון צהבהב, והוא יושב נפלא על גוון אור שהוא צהבהב. אז זה פריימר שאני מאוד אוהבת לשלב באיפורים שלי. אני הולכת להשתמש כאן במספר קורקטורים, אני כזה משלבת ומערבבת בין כמה גוונים. יש טיפונת פיגמנטציה, או קצת כהות אפשר להגיד, מסביב לפה. וקצת מסביב לאף, אז פשוט ניטרלתי קודם כל את זה ממש בקטנה, ואם אתם שמים לב אני משתמשת במברשת The Crease Wiz, שזו מברשת שאני מאוד מאוד אוהבת גם לקונסילרים. אני יודעת אף פעם לא סיפרתי את זה, אף פעם לא אמרתי את זה, אבל אני משתמשת בה המון לקונסילר, אז אם יש לך אותה בבית אז תשתמשי בזה גם לזה, וכן את תתפלי כמה זה עושה אפקט אחר לגמרי. למייקאפ אני משתמשת בפייס אנד בודי של מק, כי לקתרין יש אור צעיר, יפה ומתוח, והיא לא צריכה באמת כל כך הרבה כיסוי, ובנוסף לכל אמרתי לכם, האור שלה קצת מיובש, אז לא רציתי ללכת על משהו שהוא יבש או מת מדי. לתיקון גוון מתחת לעיניים, שימו לב, אני לוקחת טיפונת אדמדם, וזה משהו שכמובן אני לא יכולה להדגים כל כך על עצמי, אבל זה קצת מקה לי את הגוון קונסילר ועוזר לזה להיות באמת מתקן. אם אתם יכולות כזה לדמיין או לחשוב על עצמי או על בהירות משתמשים בוורוד כדי לעשות ברייטנינג, כדי לתת הערה, אז על קהות יותר אנחנו לא יכולים להשתמש באמת בוורוד בהיר, כי זה יראה פשוט נורא לבן ואפור על האור. אנחנו משתמשים בקצת אדמדם, וזה נותן בערך את אותו אפקט. אפשר ישר לראות איך זה שובר את הצהבהבות הזו, ונותן אפקט של ברייטנינג. אנחנו נחזור אבל לפנים בהמשך. בינתיים בעיניים אני עושה מראה של warm smoky eyes, זאת אומרת, איפור מושן חם. אני השתמשתי בצללית קרם שמגיע בצורה של עיפרון, על כל האפף, ולמבנה עיניים אסיאתי מאוד יפה, במקום לקחת את זה החוצה לצדדים, אלא אני לוקחת את זה בצורה של חצי ירח על האפף, כמו שאפשר לראות, ועם מברשת הקריס וויז, כאן השתמשתי באחת אחרת נקייה, אני פשוט מטשטשת את זה כלפי מעלה. אני מאוד מאוד אוהבת על העיניים אסיאתיות שהכל נראה נורא נורא רך ופשוט נורא פותח את העיניים. לצבע מעבר אני משתמשת כאן בטקסטר של מק, זה גוון קצת קטמטם, ולכן על אור צהבה, והוא נראה מאוד מאוד טבעי, והוא גוון ממש טוב לצבע מעבר. אפשר לראות שהיא תפתח עיניים, זה כאילו איך זה פשוט פותח ומגדיל את העיניים. זה נורא מצחיק תמיד, כי בנות שאין להם מבנה עיניים אסיאתי, הן תמיד רוצות לעשות מראה חתולי, כאילו לגרום לזה לראות יותר משוך, יותר אסיאתי. אני בינתיים עושה כאן הערות עם גוון זהבב על עצם הגבה, כמו שאתם יכולים לראות. אז אני אחזור למה שהתחלתי להגיד. אז אנחנו, כאילו שאין לנו מבנה עיניים אסיאתי, אנחנו תמיד מנסות לעשות מבנה יותר אסיאתי, יותר משוך, נגיד עם אייליינר כזה חתולי. ודווקא בנות שהן אסיאתיות, הן אוהבות כאילו להגדיל את העיניים כלפי מעלה ולפתוח את העין. אז כן, זה מה שאני עושה היום. אני לוקחת טיפה מהנצנצים האלה, שזה בגוון בורדו, ואני שמה בזווית החיצונית של העין. אבל שוב, כשאני מטשטשת את זה, אני לוקחת את זה פנימה וגבוה, ומטשטשת את זה לתוך הטקסטר, לתוך מה ששמתי לפני, הגוון הקטמטם הזה, ותראו, תראו איזה יפה זה, אני פשוט, אין, אני חולה על מבנה עיניים אסיאתי. אני שמה פה טיפה אייליינר, אבל שוב, אני לא מושכת יותר מדי, כי הפוקוס פה זה באמת הצלליות ולפתוח את העיניים ולתת מראה גדול ומואר.
אפרופו, המדריך הזה יכול להיות נהדר גם לבנות שהן לא אסיאתיות. אני כבר יצא לי לפגוש בנות ממוצא דרום אמריקאי שיש להן מבנה עיניים דומה, הרבה בנות ממוצא רוסי או מזרח אירופה, יש להן גם הרבה פעמים בגנים מין משהו אסיאתי בעיניים. אז כן, זה משהו שבאמת הלכתי על הקיצון, באמת מראה אסיאתי לגמרי, ותוכלו כל אחת לקחת את זה למה שמתאים לך ולמבנה עיניים שלך. פשוט רציתי באמת משהו שונה לגמרי ממני, ואין ספק שהמדהימה הזו היא נראית שונה לגמרי ממני. בינתיים אני עושה פה שילוב של פרולונגוורים, קונסילר, ואני עושה כאן קונסילר רגיל, מנקה מתחת לעיניים, ומה שמאוד מאוד חשוב, שימו לב, עם הקונסילר ניקיתי קצת את הזוויות בעיניים כדי שהכל יהיה מורם. לפודרה אני משתמשת בפודרה מתקן של מק, זה פודרה קטמטם, ולא רציתי פודרה בגוון האור, כי רציתי לשבור קצת את הצהוב, כי השתמשתי במייקאפ צהוב ובקונסילר צהוב, וכמו שאמרתי, רציתי קצת לשבור את זה ולתת, לאזן קצת את הגוון, שזה לא יראה צהוב מדי. אז השתמשתי בפודרה הזו ממש בתפיחות, בעדינות. אני עדיין רוצה שהפנים יראו קורנות ולא מט מדי. ולריסים, השתמשתי בריסים שלמזלי היו לי במגירה. החברה שלי נוסעת הרבה ליפן, ותמיד אני מבקשת ממני להביא לי משם ריסים, כי יש שם כל כך הרבה סוגים של ריסים, ובמיוחד הריסים שם מן הסתם דומים או טובים מאוד למבנה עיניים אסיאתי. אז הדבקתי לה את הריסים האלה שהם מאוד מאוד טבעיים. כמו שאמרתי, סך הכל, קאטרין היא בת 16, אז לא רציתי להגזים יותר מדי. אבל כן, עדיין ריסים בהחלט משלימים כאן לוק. לעיניים אסיאתיים, הרבה פעמים, עיניים אסיאתיות, הרבה פעמים הריסים נעלמים והם נורא נורא ישרים. אז מאוד חשוב, כן מסקרה, כן לעגל ריסים. וקאטרין באה אליי כבר מאותו בוקר עם מסקרה עמידה במים, שזה נהדר בשביל להרזיק את העיגול בריסים, וזה מאוד מאוד עוזר. בינתיים אני עוברת כאילו להצללות, ראיתם אותי משלימה פשוט את המראה מאושן בעיניים. להצללות, שימו לב, אני לא יותר מדי מחדדת ומחזקת, חוץ מבאף. כי אני חושבת שעל אף אסיאתי, יש משהו באף אסיאתי שלפעמים נראה קצת רחב בשפיץ שלו, והצללות אף זה כאילו וואו, עושה כזה הבדל באמת אצל אסיאתיות. לסומק, אני לוקחת גוון סין של נארס, שזה גוון מאוד מאוד טבעי, לא רציתי שזה יהיה פה משתלט, אלא משהו שיראה טוב וטבעי, וכמו שאפשר לראות, הוא קצת סגלגל והוא ורוד יותר, והוא פחות כתום וצהוב, כי שוב, אני רוצה לשבור את הצהוב הזה, ולא להמשיך לתמוך בו, אם זה הגיוני. לשימר, אני משתמשת בשימר לחוטי של מק, קוראים לו קופר... משהו, אני לא זוכרת, אני ארשום למטה בקופסת המידע, אבל אני ממש כזה עושה הילייטר, ואפשר לשים לב שיש כאן שימר זהב ולא כסוף, ולכן זה יושב מאוד מאוד יפה על גוון אור שהוא קצת יותר צהבה וקצת יותר כהה. בגבות, אני מתה על הגבות שלה, הן מדהימות, ואני חושבת שמשהו שמאוד מאוד מבליט עיניים אסיאתיות, ובמיוחד איפור מאושן, זה, ומבלי לתת לזה לראות יותר מדי מאופר ובוגר בשביל הגיל גם, זה סופר טרנדי לעשות גבות ככה לא כהות מדי ולא מסורטטות מדי. אז כמו שאפשר לראות, אני משלבת בין איפרון וצללית כדי שזה יראה קצת אנדן, קצת פרוע, אפשר להגיד. זה מאוד מאוד אופנתי, ובעיניי זה פשוט מאוד מאוד מחמיא כאן לכל הלוק, ומרכך את האיפור המאושן, כדי שזה לא יראה נוקשה מדי. בשפתיים אני לוקחת גוון שהוא מאוד ורדרד, שוב, אני לא רוצה משהו כתום מדי, אני רציתי לשבור פה את הכתום ואת הצהוב, במיוחד כי השתמשתי בהרבה כתום בעיניים. אז הלכתי על המורס, שזה גוון מהמם של מק. לגלוס פשוט לא היה לי בדיוק את אותו צבע, אז שילבתי בין שני צבעים שיש לי בבית כדי לייצר את אותו צבע, ואני תופחת קצת מזה מעל כדי לתת מראה לחוטי על השפתיים. גם כי היה לה קצת יובש ורציתי שבאמת זה יראה לחוטי, וגם כי אני חושבת שעם כל המראה הזה שהכל נראה פה נורא נורא זוהר, זה פשוט מאוד מאוד מתאים ומחמיא.
ויש לה שפתיים מסורטטות, מושלמות וסימטריות, וזה פשוט, היא מהממת ומדהימה. הדבר האחרון שעשיתי זה באמת השתמשתי בעיפרון נוד בתוך העיניים כדי לפתוח אותם, ושימו לב שהגוון פה הוא קצת כהה יותר ממה שאני בדרך כלל שמה על עצמי, תראו איך זה פותח את העין, העין פתאום נראית גדולה יותר, אז גם לא להשתמש בלבן או משהו כזה אם את יחסית כהה, או עם גוון יותר כהה ממני, בוא נגיד ככה. אז זה הלוק, מקווה מאוד שאהבתם, תשתפו את זה עם חברה שאת חושבת שזה יהיה רלוונטי, כמובן תגידו לי בתגובות מה חשבתם, וזהו, נתראה בסרטון הבא, love you guys, ותודה רבה לקטרין המהממת, היה לי ממש כיף איתך, ביי!